אז נראה לי שהגענו לשלב שאנחנו יכולים להכיר אחד את השני קצת יותר לעומק. נראה לי שכן. אז החלטתי היום להגיע לכם עם סרטון של עובדות עליי. מעבר למה שאתם כבר מכירים שאני אוהבת אופנה ומתעסקת בזה ביומיום שלי, רציתי שתכירו אותי גם קצת מעבר, אז בואו פשוט נתחיל. קוראים לי הדר כהן, אני בת 26 מבאר שבע. אני חולת קפה. הגובה שלי הוא 1.64 ואני מציינת את זה בגלל שלפעמים בתמונות חושבים שאני יותר גבוהה או יותר נמוכה ממה שאני באמת. אז 1.64 זה הגובה שלי. השתחררתי מהצבא לפני 6 שנים בערך. הייתי בחיל האוויר, התפקיד שלי היה מש"קית בקרה אווירית ביאבה 509. יש לי פוביה נוראית מחורים. יש פוביה כזו, דרך אגב, תחפשו את זה בגוגל. יש לי כלבה קטנה וחמודה שקוראים לה שנל והיא פקינזית בת 8. ואני גרה בבאר שבע, אז כמובן שאני אוהדת של הפועל באר שבע, בעיקר בגלל החבר שלי. בהקשר אופנתי אני יודעת שאמרתי לכם שאני אוהבת מאוד פרינטים, אבל באופן די מוזר יש לי בעיה עם פסים ונקודות. זה לא שאין לי אותם בכלל בארון, אבל אני לא אוהבת פסים ונקודות. אולי רק את הפסים של ספורה. אני מאוד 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 אוהבת מוזיקה. מוזיקה זה דבר שמרגיע אותי, זה דבר שמעורר אותי, זה דבר שנותן לי הרבה השראה, המון מוטיבציה. אם אתם נתקלים בי כשאני עם אוזניות שומעת מוזיקה, זה המבט שאתם תקבלו ממני. אני פשוט שוקעת לצלילים ולמוזיקה. אז בהקשר של מוזיקה, הלהקה שאני הכי אוהבת, אלה הם טיים אימפלה, להקה אוסטרלית, והייתי בהופעה שלהם ביולי האחרון כשהם היו בארץ, וזה היה כל כך כיף, כל כך ריגשו אותי, ונהניתי מכל רגע שם. מבחינת לימודים, אז ממש לאחרונה סיימתי תואר בביקורת תרבות שלמדתי במכללת ספיר, ולפני כמה שנים, לפני שהתחלתי בכלל את התואר, למדתי אופנה וסיימתי עם תעודה. אז ככה שיש לי גם תעודה באופנה וגם תואר בביקורת תרבות. המסלול שעשיתי בתואר הזה זה בהקשר של כתיבה ועריכת תוכן, הוצאה לאור וכאלה, כי עוד עובדה מעניינת זה שאני מאוד אוהבת לכתוב, לקרוא כמובן, וזה תחום שאני נורא אוהבת. תואר שני, כן. כרגע לא ממש, אבל אני בהחלט חושבת על להמשיך לתואר שני. זה פשוט תחום שהוא נורא מעניין, ובהחלט נהניתי מאוד בלימודים, לא הייתי רוצה להפסיק רק בתואר ראשון, אבל זה משהו שהוא לעתיד, כי רק סיימתי ללמוד. come on. זה היה בלונדיני. אני הייתי פעם בלונדינית, לא תמצאו תמונות של זה באינסטגרם, כי האינסטגרם נפתח רק אחרי שכבר חזרתי לצבע שלי האמיתי, אבל בפייסבוק יש לי הרבה תמונות שבהן הייתי בלונדינית. יש לי אוסף, זה לא בגדים ולא נעליים, למרות שגם להם אפשר לקרוא אוסף. אבל יש לי אוסף של מגזינים. אני חולת מגזינים, אני חולה לריח של הדפי כרום האלה. אז מגזינים ישראלים לא ממש, זאת אומרת, היו לי מלא, אבל פשוט מחזרתי אותם, העפתי אותם, זה היה כבר ברמה שהיו לי כמויות ענקיות וכבר לא יכולתי להכיל את זה. אז כרגע מה שהשארתי מהאוסף הזה זה את כל המגזיני ווג, מארי קלר, אל, הרפרס בזאר, גלמור כמובן שאני הכי אוהבת את גלמור. אני חולת ניקיון וסדר. הספר האהוב עליי הוא 1984 של ג'ורג' אורוול, ואם אתם לא מכירים את הספר הזה אז תלכו ותקראו אותו כי זה ספר מדהים. ביומיום שלי אני משקפי ראייה, המספר שלי לא כל כך גדול, אבל אני לא רואה למרחוק. הוצאתי רישיון רק בגיל 24, והאוטו הראשון שלי זה קיקי, שזה בעצם קיה פיקנטו, ואני חולה עליה. מגיל 12 בערך אני משחקת במשחק המפורסם והמוכר והאהוב The Sims, ואני בעצם משחקת בו עד היום. היו לי את כל המשחקים של הסימס הראשון, השני, השלישי, ועכשיו הרביעי, כולל כל ההרחבות, כולל כל הזה, ואם מישהו פריקי כמוני בנושא של סימס,
מבין על מה אני מדברת וכמה כיף לשחק בזה. תחביב נוסף, אהוב מאוד שלי, זה לשיר. עכשיו, אני לא יודעת עד כמה אני שרה טוב, אנשים אומרים לי שאני שרה יפה, אבל אני אוהבת לשיר, אני לא יודעת עד כמה זה באמת טוב. הדבר שאני הכי אוהבת לאכול זה המבורגרים, ללא ספק. אני אדם סופר יצירתי, ותמיד הייתי יצירתית, ותמיד הדמיון שלי היה מפותח, וזה מה שמניע אותי קדימה, וזה מה שאני אוהבת, וזה מה שאני רוצה לעסוק בו. תמיד, תמיד, תמיד לעבוד עם הראש ולייצר, והדמיון זה מה שנותן לי את ההשראה הכי גדולה. ועובדה האחרונה שאני בטוחה שכבר ידעתם וזיהיתם אותה, זה שכן, אני חולת קניות, אני יותר אימפולס בייר, זאת אומרת שאני עושה קניות אימפולסיביות של אותו רגע, שזה מה שאני רואה, זה מה שאני רוצה, ואת זה אני אקנה וזה יהיה שלי. יותר מאשר קניות שקולות, של אוקיי, ראיתי את הפריט, בוא נחשוב עליו כמה ימים ואז נקנה אותו. זה לא עובד אצלי ככה, אני פשוט רואה את הפריט, מדמיינת אותו בחיים שלי, ואחרי שאני מדמיינת אותו בחיים שלי, לא לקנות אותו זה הדבר הכי נוראי בעולם. זה כאילו, איך אני יכולה עכשיו לחיות בלי הפריט הזה? הוא חייב להיות בחיים שלי. אז זהו, עד כאן הסרטון. היה לי ממש כיף לשתף אתכם בכמה דברים שאולי לא ידעתם עליי. ואם יש בינינו כמה דברים שהם גם משותפים, אז אני אשמח אם תגיבו לי בתגובות שאני אכיר אתכם גם קצת יותר. וזהו, אם יש לכם משהו שהיה מעניין אתכם לדעת עליי, אז תשאלו בתגובות, אני אענה לכם. זהו, אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תשאירו לו לייק, ואם אתם עוד לא רשומים לערוץ, תקליקו על הכפתור פה למטה או על המסך. רציתי לשאול אתכם, מה דעתכם על הרקע החדש שלי? האמת שזה הסטודיו החדש שלי, זה פשוט חדר נוסף בבית שהחלטתי להסב אותו לכל העניינים שלי. תגידו לי מה אתם חושבים, ונתראה בסרטון הבא.